מזל טוב! שלום וברכה לכולם, ברוכים הבאים לסוף שנת 2018. עכשיו אני יודע מה אתם אומרים לעצמכם, הוא שמח כי יש שנת מס חדשה. לא נכון, אני שמח בגלל משהו הרבה יותר טוב. היום, בשעה 12 בלילה, היום בשעה 12 בלילה, ההנחה של ה-30% על הספר נגמרת. זה לא היה רעיון שלי בכלל, אשתי אמרה לי, תעשה את זה, לא הרבה יקנו. אבל לא, הרבה מכם ניצלתם את ההנחה הזאת בטירוף. אז, ברוך השם, היום בשעה 12 בלילה, ההנחה לספר החדש נגמרת. ולכן, אם עוד לא קניתם, אל תקנו היום. אתם יכולים לקנות מחר, זה בסדר גמור. איי, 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 איי. אז קודם כל, לכבודכם. לכבוד הערוץ, לכבוד כל האנשים שמשתפים את הסרטים, לכבוד האלה שתופסים אותי ברחוב ואומרים לי, תקשיב, ראיתי את הסרטים שלך, למדתי משהו. לכבוד הבנים והבנות, הדתיים והחילונים, וכל מי שאוהב השכלה, אינטליגנציה וגם להיות יותר חכם בשיחת הסלון שלו. חברים, זאת הייתה שנה מעולה, והשנה הבאה הולכת להיות עוד יותר טובה, עם ספר חדש, מאוד שנוי במחלוקת, מאוד מעניין, מאוד מרתק, שנקרא האמת הלא נעימה על אינטליגנציה, שאני ממליץ לכם, אם עוד לא קניתם אותו, תחכו ל-2019. אז חברים, זאת הזדמנות טובה להגיד תודה רבה לכולם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. גועל נפש. אם אתם לא יודעים, מאחורי המצלמה הזאת נמצא בן אדם שהוא עושה הכל. שגם אומר לי מה להגיד, שגם אומר לי מה לא להגיד, שגם אומר לי איך להתלבש, שגם אומר לי שאני עושה את זה גרוע לגמרי, שגם אומר לי לפתוח את הבקבוק, לשתות, לא לעשות הכל. והבן אדם הזה זה רלי, שזאת אשתי, וזאת הזדמנות טובה להגיד לה תודה רבה. תודה רבה על שנה שלמה של המון סרטים, תודה רבה על המון שיחות, תודה רבה על זה שאנחנו מחדדים ביחד המון נושאים שקשורים לפילוסופיה, לפוליטיקה, ותודה רבה לכם שאתם חלק מהערוץ הזה, וזאת הזדמנות טובה להפיץ את הבשורה. מה שאנחנו רוצים זה שכל אחד יוכל ללמוד לבד, להיות חכם יותר, להיות מיוחד יותר, וכזה שיכול לחלקל ולפרנס את עצמו בצורה טובה מאוד בשוק העבודה של המאה ה-21. חברים, אם לא קניתם עדיין ספר, לא היום, מחר. ביי ביי. רגע, רגע, יש עוד הגרלה לעשות. אשתי, גם כן, לא על דעתי, הבטיחה שמי שישתף את הפיסטים שלנו בפייסבוק, יקבל ספר, ראש גדול. אז שימו לב, אלה האנשים ששיתפו את הפוסטים, ואנחנו הולכים להגריל שניים. והשניים האלה אנחנו הולכים לשלוח להם את הספר ראש גדול. מוכנים? זאת הגרלה של סוף שנת 2018. לא את זה, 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 לא את זה. לא את זה. את זה אני רוצה. את זה אני רוצה. אוקיי, אז שני אנשים שיש לי. הראשון הוא, או הראשונה, או הראשונים, לכי נדע. או, כתבת את זה, זה. פנינה אסיס. פנינה אסיס. את זוכה בספר ראש גדול. והשני הוא... דניאל אביטל, אני לא יודע אם אתה בן או בת, אבל בכל אופן שיהיה לך או שיהיה לך המון מזל טוב. אז פנינה אסיס ודניאל אביטל, ביי ביי.